התרגיל שאנחנו נמצאים בו ויוצאים אליו לחלק האחרון שלו, הוא תרגיל שהוא חלק מהחשיבות של ההגברה של המוכנות שלנו להרחבת הלחימה והמתקפה ללבנון. אנחנו מוכנים לזה יותר ממה שהיינו אי פעם להיום בלילה, אם נצטרך, ואנחנו נמשיך ונחזק את המוכנות ואת ההיערכות גם קדימה. אנחנו ב-7 לאוקטובר יצאנו למלחמה, מלחמה על הבית. כולכם התייצבתם הרבה לפני שקראנו לכם כדי לעשות את משימת ההגנה הזו. אנחנו משימת הגנה חזקה מאוד בלבנון, גם עכשיו פרוסים עשרות אלפי חיילים כדי לעשות הגנה בגבול הצפוני של לבנון, הגנה מאוד חזקה שפגעה בהרבה מאוד חוליות בצד השני, יותר מ-150 חוליות שנפגעו והרבה מאוד יכולות שנלקחו. אנחנו עוסקים הרבה בשלילת היכולות ובקילוף היכולות של חיזבאללה ודחיקה שלו אחורה. חלקו התרחק ממרחבים משמעותיים מאוד. יש עדיין עבודה רבה, הרבה עוד יש לעשות כדי להצליח להביא לתוצאה רצויה של ביטחון משופר, כדי שנוכל להביא את תושבי הצפון חזרה לבתיהם. והכל מתחיל ונגמר בנחישות שלכם ובלכידות שלכם ובמוכנות שלכם ללחימה ולהילחם על הבית כולנו ביחד. אז שוב פעם, הערכה רבה מאוד. תרוויחו מהתרגיל את מה שאפשר להרוויח בו, תלמדו, תשתפרו, תייצרו יכולת ותקשורת טובה יותר ביניכם. שיהיה בהצלחה בתרגיל. יאללה גיבורים.